קונים בהר קפה! לא קונים בהר קפה! צרכנים, צרכנים, אל תקנו מגזענים! צרכנים, צרכנים, אל תקנו מגזענים! לגזענות של הר קפה, כפי שהוכיח תחקיר גלי צהל הבוקר, גזענות שמתבטאת בכך שצעיר ערבי, סטודנט באוניברסיטת תל אביב, ששמו הוא אסים, לא מתקבל לעבודה ואפילו אומרים לו שאין בכלל דרישה לעובדים. צעיר יהודי, סטודנט באוניברסיטת תל אביב, מתקבל מיד, שולחים אותו להתנסות. מה זה אם לא אפליה? מה זה אם לא גזענות? אם דבר כזה היה קורה ליהודי בצרפת, היינו אומרים שיש שם אנטישמיות. ערבים, יהודים, יחד נגד גזענים. ואנחנו מטפלים במקרה שנחשף היום. וסים הוא צעיר ערבי כמו כל צעיר אחר, סטודנט שמחפש עבודה, כל מה שהוא רצה זה למצוא עבודה, לעזור לעצמו במימון הלימודים. ההבדל היחידי שהיה בינו לבין דור הצעיר היהודי, שניהם ניסו להיכנס לכמה סניפים של הר קפה ולמצוא עבודה. ההבדל היחידי בין שניהם שאחד יהודי ואחד ערבי. כל העוול של וסים שהוא בחור ערבי, בגלל זה לא מצא עבודה. מי שיושב וממשיך לשתות את הקפה, לוקח פה עמדה. מי שבא לפה, עומד איתנו וזועק כנגד הגזענות, לוקח עמדה כנגד הגזענות. אני קורא לכולכם לצאת החוצה, להצטרף אלינו. אני לא מאמין שאתם רוצים לשבת במקום כזה. אני קורא לכולכם לצאת עכשיו, לעזוב את הקפה, לבוא ולהצטרף אלינו ולקרוא לא לגזענות. גזענות זו לא כוס הקפה שלנו! לא שותות, לא שותים בקפה של גזענים! לא שותות, לא שותים בקפה של גזענים! תחקיר גל"צ הבוקר קובע, הרשת הזו גזענית, אל תשבו ברשת גזענית! זה לא שווה את הקפוצ'ינו, זה לא שווה את הבראוניז, זה פשוט לא שווה את זה. שווה הרבה יותר לעמוד פה איתנו ולקרוא לא לגזענות! אני חושבת שהגיע הזמן מול תופעת הגזענות המתרחבת, המעמיקה והמחלחלת בחברה הישראלית, שגם אזרחים יהודים, אזרחים ואזרחיות יהודים ויהודיות, בדיוק כמו אזרחים ערבים, ייקחו אחריות על מה שקורה בחברה וילחמו יחד איתנו, ביחד, גם יהודים וגם ערבים, כי גזענות לא עוצרת אצל ערבים. לא קונים בהר קפה! לא קונים בהר קפה!